אתם לא חשובה ביותר, לצערנו, עדיין הרגשה היא, אפילו לצערנו גם בישראל, שיש כיבוש כלשהו את ארסם של הפלסטינאים, כן? ותשובה אין, הם נשים פה ושם, מגמגמים קצת, אבל לצערנו, הממשלה לכאורה מקבלת את העובדה הזאת, כיבוש. כן, ישראל כובשת, כובשים בכל העולם כמובן, הולכים ומחרימים. כמובן הכל נובע לצערנו מחוסר אמונה בתורה, כי התורה הבטיחה לנו, כי את ישראל, בני ישראל. אם כן, מה שאנחנו רואים פה, את הגישה הטובה ביותר של ארץ ישראל, ארץ ישראל, והשנה הבאה, שנת שמיטה, שנה שראויה לגאולה, כפי שאמרנו הרבה פעמים, וגם לבני ישראל, ממש מופיע פה, ארץ ישראל, בני ישראל, תבשינה אלה, וכפי שזה גם יהיה קץ, וגם שיהיה זמן פקודה, ממש כמו שיציאת מצרים, כתוב, פקוד יפקוד אלוקים אתכם, וכפי שחזל אומרים, שהגאולה העתידית היא אותה בחינה של יציאת מצרים. אם כן, מה שרואים פה עוד מאוד מעניין, זה פסוקים שקשורים באמת לארץ. כן, ירשתם את הארץ הטובה, אבל תנאי, שמרו לכם, פן תשכחו את ברית השם אלוקיכם, אשר קראתי עמכם, שהשם וקראת, כלומר, הברית, התורה, הקדושה, השבת, ובזכות שמירת השבת וכתוב הזרים, זוכים למשיח, ממש מופיע פה. ויחד עם זה, עוד פעם פסוק, ארצך אשר השם אלוקיך נותן לך, נגשה עוד פעם שהארץ היא אשר השם אלוקיך נותן לך. ממילא אין טענה שישראל כבשו כי הארץ שלהם. אבל ללא אמונה לצערנו, המצב קשה ביותר, וישראל מתמודדים, מה עונים לעולם? כן. בכל זאת התקווה שהמשיח יבוא, מופיע פה משיח לשתותיות, והבטחה גם שאשיב נקם לצרי ולשנאה שלהם, אלה שבשרים לישראל וקוראים שנאה לישראל, כמובן השם מנקם בהם, כפי שממשיך הפסוק אומר שאותו אשף אויב. כן, כולם ארנינו גויים עמו כי דם עבדיו יקום, כמובן שזה המשך הפסוקים פה, ונקם ישיב לעמו. כל זאת השם ינקם בהם. והנה גם בני יוסף, בן יוסף מופיע פה גם, כבר משיח מיוסף, מעניין שמופיע פה משי, פעמי פעמי משיח, משיח ומשיח ודוד, משיח ודוד, משיח בן יוסף. בכל זאת, רק בזה יש תשובה לעולם, ישראל שייכת לארץ ישראל, כי הקדוש ברוך הוא הבטיח לה. חזק של עם ישראל את ארץ ישראל, ואין פה כיבוש, יש פה ירושה, שהקדוש ברוך הוא הבטיח לעם ישראל מאז ימי עולם.